יאללה, איזה. בן, בן. אמת או איזה? אמת? אמת שנולדת שקרן, או שזה קרה לך רק אחרי שניות הביג סטאר? ג'ול. אתה יודע מה, תן לי, אני אנסח לך איזה יותר פשוט. באיזה שלב בחיים הבנת שזה בסדר לשקר לאנשים בפנים? לא הבנתי. לא הבנת את השאלה? לא, את השאלה הבנתי. לא הבנתי למה אתה חושב שאני אחי על זה שבחורה לא רוצה אותך. מה אתה סך? מה שאתה שומע. אם לא היית כזה פחדן ואומר לה מה אתה מרגיש, היא הייתה איתך היום ולא הייתה מסתכלת עליי. אבל בגלל שאתה פחדן ושפן ולא עשית כלום, אז קל לך להפיל את זה עליי במקום להשאים את עצמך. מספיק אמת בשבילך, אח שלי.